קומן די כשבס, שבס פרשס ומשפוטים, אז בדרך כלל, אלי יוריז, משפוטים גייצ זמן מצ'קולים. עושי ספר ראש חוידש עודר, עושי שבס מבורכים חוידש עודר, ומגרי צח שאין ספורים. אין תקסיור, אידו שבס מבורכים חוידש עודר א', ואיזה רשם, סיגי תקומן, צבי חדושם פון עודר. צגית קומן זך צגתה כפון שמחה שתי תספור עם הלושן השיגית קומן באזוס השם מסבורך האם פון ביטל או איסור בשישים גית מבט לזן על איסורים, על השלכת העניונים מלי זך ציג ימי שמחה אם אין פון דיפסו כמיניינתי כפרשה תויר ירד בין ערוב גיין, בירושלים, בביס המקדוש, עצם מקר זה ממקור מפסח. תויר זוקט, שיבה סיומים מצא סטר חילו, חוידש, רוביב, כבו יוצאו ממצרים, ולא יראו פונאי ריקו. אז הפרינם, ניינתי כפרשר, גית בשם לינן וסגדיו זין חוידש ניסן. דרך כלל, על היור, אלוס כמעט עונדר על מחדושים, פר פסח. הייתי כסיור, אלוס אסך מרצה, אלוס חוידש עדו א', חוידש עדו ב', זה מגריטן שאימצו צודם פסח. שיבס, יומים, תויחל, מצויס, חוידש אוביב, כבו יוצא זו ממצרים, ולא יראו פונאי ריקו, כמו שאתה רופי ביס המקדוש. אשמח הקורם פסח, אשמח הקורם חגיגה. ראילי קרא בבריינג דן פוסיקי ליקוטי מוהר"ן, תוירה עין ד' צבית מחיליק. דרד בזוק תדר פוסיק, איזה הקדומה אוף פסח צדם המתפורים. ועד נוספי טייבס, דרושי טייבס, וניברטר ממצרים, ולא ירואו פונאי ריקום, דרושי טייבס יספורים. אסכול אופן פסח, אי פצחון פורים. אתם זוגדים לא שכגם פורים הוא בוודאי אילוך ודרך לפסח. בטעם ציסיז, פסח איזה אין איפון פסח, רנטו למייבו שלו. אין איפון דשוור איזך מוסס גוירם זמן שכן איש רדן עד הדיבור איזה עם גולס, אין צפון גם הבריס. ודוס ברינג צוע מצב, פון גולס מצרים, פארוי, פארה, אוי סייסו אוי רף, זה אין דיבור איזה גולס, כן יש רנצו דה מייבא שלו. פורים איזה אסכול אוף פסח, פורים איזה דרי סיקטי כפר פסח, ובך פורים עם איזו יחצו מויר הפסח. מצה מתחומץ, ודרה בחומץ עם הרם איזו פירורים, אירור איז נוס, אירור אי ניוף, ודוס איז גוירמה, מכן יש רנצו דה מייבא שלו. אז כל מחמצס לא יסר חילו, מצה עם הרם איזו פערי נמויח, פיקבו למצה איזו מויחי בגדלס. שיבה סיום עם מצה סתר חילו, וי אז איסט איזו איך זיין צו פסח, וי איסט איך זיין צו הדיבור, עושים אישטין גולס, הרויס גיפון פארוי, הרויס גיפון מצרים, כי בו יוצא סו ממצרים, ולא יראו פונאי ריקום, דרושי טייבס יספורי. דאיינתי כפרשה, וסמי לינט, פרשס משפוטים, מזמבורכם חוידש עודר, עודר א', כדי זך צוגרית מצופורים קוטן, נחת זך צוגרית מצופורים גודל, זי זך גרית זך צוצו מקבל זיין, חוידש עודר, דפורים, בסיכום תצטר, כדי צום הקבל זין דימויכי מסירוף צח מורדכי ואסתר, מקבול איסטס יסוי דאבי, יסוי דימה, ודוסמי צזון, הרי נמויח, הרי נארץ. בסחוס דיסים חפום פורים, כנם מג'ויך הזה זה נתראה בצופור האדומו, וספור האדומו איז מתאר מיתום אסמס, בסירו רניוף, כדי צוקן אלון מהפסח, כדי כן אלון מהפסח. אז ראינתי כפר שאישיין, אז איבי האזמונה, משיק תפר החסן, החוידש, צבי פרדל, משיק דשיין האזמונה, אוף פסח, ראינתי כפר ש מזוג דירה די אסכולה, די אחונת, צוק מנצו פסח, צו פסח, צו הרי נם דיבור, הסתולו עם פורים, אז פורים כן דם מזק איזה, דו שמחה ספורים, דו היליקה את פורים, צו הליכתיקה את פונדושה סבריס, פון הרי נם מויח, מתארי נארץ, כדי צוקן איזה איך איזה, צו הליכתיקה פסח.